יעל ואני מרימים כנס מאוד גדול ומאוד חשוב שנוגע לימינו אלה, שנפתח את כל נושא הטראומה. מה זה טראומה? מאיזה כיוונים היא מגיעה? כל מיני דרכים לרפא את הטראומה או למנוע את הטראומה בכלל מלהיכנס אלינו. איך עושים רפואה מונעת לטראומה ולהביא תקווה ושמחה לאנשים בתהליך הזה שהם, דוסי אמרה יפה, תמיד צריך להסתכל קדימה לחלום, לראות שיש דברים בדאונסייד ויש דברים באפסייד. בוא נשאר באפסייד היום והלאה, אין שום טעם להביט לאחור יותר מדי. אז זה לגבי הכנס, אני מציע לכולם להפיץ את זה, כי הרבה מאוד מהדוברים המובילים, מקבלי החלטות בארץ, יהיו בכנס הזה. אני רוצה להתחבר קודם כל לדוברת הראשונה. שנינו נולדנו בקיבוץ. אני רואה, אצלי בבית יש גם אחד מהקיבוץ הדתי אפילו, ואני למדתי מהטבע, לא כל כך בבית ספר, יותר מהסוסים באורווה. זה היה לי סוסה שהייתי ילד בן 14, ואת רוב זמני ביליתי עם הסוסה ברכיבה על סמיכה, בלי עוקף בכלל. למדתי ככה טוב את הקשר בין הלב הזה לבין המוח הפרונטלי שלנו, וזה מביא אותי לנושא של הריפוי. אני הגעתי לאושו באשרם שלו שהייתי בן 23 עם חור גדול בלב, ולא ידעתי בכלל מה יש לי. והוא זה שהסביר לי ולימד אותי גם את הנשימה המיוחדת שאפשר לקרוא לה נשימה שווה, נשימה ללב, ואני קורא לה נשימת הלוחמים. מדריך איזה 40 שנה בשקט בשקט לוחמים, איך להיות לוחמים חסינים עם חוסן אישי, איך מפתחים את השליטה של אני המנהל ואני יחליט מה אני עושה ואני יחליט מה ייכנס ואני אקבע מה קורה פה, ולא המורה שלי בבית ספר ולא המנהל שלי בעבודה שיוריד אותי למעלה או למטה. אני אשפיע על הדרך של החיים שלי, וראיתם את לוסי מחייכת. מה זה החיוך הזה מבחינה מדעית? כשאנחנו מחייכים, אנחנו עושים את הפעולה הזאת, הגוף יודע שהוא מפריש אנדופינים למערכת הדם, ואנחנו מרגישים יותר טוב. ומי שרואה אותנו מחייכים, הוא גם נדבק בחיוך הזה וגם מרגיש יותר טוב. אז זה דרך ריפוי מאוד מאוד טובה. אני את הקשר שלי עם המדע התחלתי בכלל בתקשורת בין חיידקים לשורשים, החלפת סיגנלים. הראשון בעולם שהראה איך בהחלפת חומרים כימיים בין החיידק לצמח הם מדברים ביניהם, שזה מתבטא ב-DNA ברמה של מסנג'ר RNA. וזה הוביל אותי יותר עמוק להבנה של נושא הריפוי. שהריפוי הוא מתחיל מפה, מהזיק האלוקי שבלב שלנו. פה יש המוח הראשון. ושהמוח הראשון שלנו שולח פקודות נכונות בסינכרון, בקוהרנטיות עם המוח הזה, אז הם לא מתנגשים אחד בשני, הם עובדים ביחד. וכשהם עובדים ביחד, הם מפנים אנרגיה רבה. אתם יודעים ש20% מהאנרגיה של הגוף שלנו הולכת למוח, לפעילות מוחית. ואם אנחנו מפנים מה-20% לפחות חצי, נשאר לנו דלטה של 10% אנרגיה, שזה הולך לריפוי, לריפוי של הגוף שלנו, לריפוי של איברים חולים, לריפוי של ה-DNA שנפגע במשך היום, להתחדשות של התאים במוח.
החילוף שלהם בלילה, ואז המוח הופך להיות הרבה יותר פלסטי, הרבה יותר חד, ואנחנו מנצלים את הקופסה הזאת לא ב5% מהיכולות שלה, אלא ב10%. ותחשבו על זה שהיכולות שלכם החשיבתיות עולות פי 2. אז אתם יכולים לעשות הרבה יותר דברים, הרבה יותר בקלות, הרבה יותר בנדיבות ובאהבה. אלי, לקחת את המשפט הנורא מוכר לחבר בין הראש ללב, ומה שנקרא, ביססת עליו תיאוריה ו, וכוח שיכול לנבוע ממנו. אני יכול להגיד רק דבר אחד, שבשנה האחרונה פיתחתי